נלמד בעזרת השם בספר אור לשמיים, רמר מאפתה, מביא יסוד גדול בפרשת צו, לבאר את הפסוקים, מביא יסוד גדול מהחויזה מלובלין, מהרבה מלובלין. זה יסוד כללי שנוגע לעבודת השם בכלל, יסוד שהוא חוזר על עצמו כמה פעמים בתורה של הרבה מלובלין. בוא נדבר על הדברים, נראה. הוא מעמיד את זה על הפסוק, זה נמצא באור לשמיים, פרשת צו, על הפסוק, וכל מנחה ולולה ושמן וחריבה לכל בני אהרון תהיה איש כאחיו. התורה מדברת על המנחות, ובסדר המנחות היו מנחות שהיו בלולות בשמן, סולת בלולה בשמן, שיש שמן במנחה, ויש מנחות חריבות, זאת אומרת יבש, אין בו שמן. החלוקה של המנחות הייתה בין הכהנים, לכל בני אהרון תהיה איש כאחיו, שווה בין הכהנים עצמם. בא האור לשמיים ומביא, דהינה, כבוד אדמור מורנו הרב יעקב יצחוק, זכר צדיק לברכה לחיי העולם הבא, הרבי מלובלין, כן, החוזה מלובלין, פרש על פסוק, כי לא וזה ולא שיקץ עינות אני. הקדוש ברוך הוא לא וזה ולא שיקץ, כן, לא משוקץ אצלו, לא נמאס אצל הקדוש ברוך הוא, עינות אני, פנייה של העני אל הקדוש ברוך הוא. והפסוק ממשיך שם, ולא הסתיר פניו ממנו ובשבעו אליו שמע. עכשיו אומר הרבי מלובלין, מסביר את הפסוק הזה, הוא אומר, כי לא וזה ולא שיקץ, הקדוש ברוך הוא לא מבזה ולא נמאס אצלו, עינות אני. עינות, המשמעות של המילה עינות זה העניות של העני, זאת אומרת, זה לא רק הפנייה שלו, התפילה שלו, אלא זה שהוא פונה ממקום שהוא אני מכיר את החיסרון שלו. דהיינו, שחשוב לפני השם יתברך, מה שאדם מכיר מיעוט ערכו. שהאדם מכיר את החיסרון שלו, שהאדם יודע עד כמה הוא חסר, מכיר את מיעוט ערכו, מה שחסר לו, שהוא לא בדרגה שלמה. אומר, הדבר הזה לא וזה ולא שיקץ עינות. הקדוש ברוך הוא לא מבזה ולא נמאס אצלו, מה שהאדם מכיר מיעוט ערכו, אגם שהוא באמת שפל. זאת אומרת, לא מדובר פה דווקא אדם גדול, אדם שיודע תורה, אדם שעבד על המידות שלו, ובכל זאת לא רואה את עצמו כשלם, כמו שהנועם אלימלך חוזר המון פעמים, וגם פרשות שלנו, צו ושמיני, וחוזר על זה, שאדם צריך להיות מזבח כל הזמן, לראות את החסרונות שלו, וגם אם הוא צדיק הכי גדול, לראות את החסרונות שלו. מדבר על זה בפרשת שלח, מדבר על זה המון פעמים, הנועם אלימלך. אבל זה אומר, לא רק הצדיק הזה, שבאמת הוא בדרגה גבוהה, ובכל זאת מצליח לראות את החיסרון כעומד לפני השלמות השלימה, ויודע שהוא חסר, אלא אף על פי שהוא באמת שפל, הוא באמת, אין במה להתגאות, מה אתה רוצה שיתגאה, אין לו במה. אף על פי כן, חשוב לפניו יתברך שמו. עינות, אני, כי לא, וזה, כי לא וזה ולא שיקץ עינות, ההכנעה, עד מתי מענת לענות מפניי, בסדר? המקום הזה שבו האדם מרגיש עני, של, אפילו של עני, אגם שהוא באמת עני בדעת. זאת אומרת, אדם באמת עני, עד כאן דבריו של הרבי מלובלין, חשוב לפני השם יתברך מה שאדם מכיר מיעוט ערכו בכל מצב שהוא. היסוד הזה הוא יסוד גדול שבאמת גם התלמידים של הרבי מלובלין מביאים את זה. הישמח משה בפרשת וישלח על הפסוק קטונתי מכל החסדים, מביא את זה בצורה קצת עם תוספת ביאור. הוא מביא, שמעתי ממורי הצדיק וקדוש מלובלין על הגמרא סוף סוטה, ממתת עמוד ב', רב יוסף אומר, לא תתנה ענבה, אל תשנה במ... ברייטה, שמי שמת יוסי בן יועזר, מי שמת רבי בטלה ענבה, מי שמת רבי בטלה ענבה, הוא אומר, לא תתנה ענבה, דאיקנה, שיש אותי שאני ענב. והשאלה ידועה, כן, דלכאורה, אם החשיב עצמו לענב, אין לך גאות גדולה מזו, כן, להגיד, אל תגיד בטלה ענבה, שהרי אני ענב. והבן, אומר, השאלה מפורסמת. אומר הרי במלובלין, כך מביא ישמח משה, אך יובן, על פי מה שפרש הפסוק, כי לא וזה ולא שיקץ עינות אני, דרצונו לומר, אפילו מישהו באמת אני בדעת, אם יודע ומכיר חסרונו, ועל ידי זה מקטין עצמו, אומר, גם זה חשוב בעיניו יתברך, ויש לו תואר ענב. זאת אומרת, גם, לא רק ענב, שהוא ענב כי יש לו, כי יש לו במה להתגאות, ובכל זאת הוא בענבה, אלא אפילו אדם שאין לו במה להתגאות. כן, במה, איך מספרים על איזה חסיד שנכנס לרבא וביקש עיצה להתמודד עם מידת הגאווה. אמר, אין בעיה, בוא תשאר פה כמה דקות,
נכנס בן אדם עם שאלה, בעיה רפואית לא פשוטה, אומר האדמור לחסיד הזה, או, אולי תענה לו, תעזור לו. הוא אומר, אני מבין ברפואה, לא מבין ברפואה. טוב, יוצא אותו אדם, נכנס מישהו, יש לו בעיה ופרנסה, שאלה גדולה, עסקה לעשות, לא לעשות, הוא מבקש עיצה. אומר האדמור לחסיד הזה, אולי תיתן לו עיצה, מה לעשות באמת? העסקה הזאת, כדאי, לא כדאי, לקחת סיכון. הוא לא מבין בדבר הזה. טוב, ואז הוא נכנס מישהו, הבנות שלו, באמת שידוכים, לא הולך, יושבות בבית, רווקות, מבוגרות, הוא רוצה ברכה, יפתחו לו את שערי השפע בשמיים. אז הרבה אומר לחסיד, נו, אולי תעזור לו, תברך אותו, מה אני אברך אותו, איפה אני יודע, אני יודע לעזור לאנשים. אז אומר, אני לא מבין. כסף, אתה לא מבין. ברפואה, אתה לא מבין. בתפילות וברכות כלום, אז במה אתה מתגאה בדיוק? בוא תראה לי במה. בסדר, אבל בכל זאת, נכון? אדם כזה, אפשר להגיד ענווה, נו, זה דרגה כשאדם, אבל להיות ריאלי, זה ענווה, זה ריאליות, הוא יודע בדיוק מה הוא שווה, מה הסיפור הגדול. ואומר הרבי מלובלין, לא, אם יודע הוא מכיר חסרונו ומקטין עצמו, גם זה חשוב בעיניו יתברך ויש לו תואר ענו. וזהו שנאמר, כי לא וזה ולא שיקץ עינות, רצונו לומר, השפלות של העני, לא וזה ולא שיקץ עינות עני, אף אם הוא באמת עני בדעת כנל. כך מביא הישמח מוישה, בשם הרבי מלובלין, והוא ממשיך ומביא, כן, בתוספת, וזה מה אמר רבי יוסף, דאמר לא תתנה דבטלה ענווה, דאי כהנה. רצונו לומר, אף שבסיבת חסרונותיי באה לי הענווה, כי איך יתגאה איש כמוני מלא חסרונות? אומר רבי יוסף על עצמו, אומר, תראה אותי, אני כל כך מלא חסרונות, שאפילו אני לא יכול להתעלם מהם. אני יודע בדיוק מה אני. אבל בפועל, בגלל שהחסרונות שלי כל כך גדולים, אז אני מודע להם, אני יודע על החסרונות שלי. אם אני יודע על החסרונות שלי, אל תגיד בטלה ענווה. איש כמוני, מלא חסרונות, עם כל זה, גם זה ענווה מקרה ואבן, ומסיים, ישמח מוי שעד כאן דבריו הקדושים. זאת אומרת, את הוורט הזה שיש לנו פה, האמירה הזאת בשם הרבי מלובלין, החויזם מלובלין, על לא וזה ולא שיקץ, הישמח מוישה מביא את זה, הסבא הקדוש, הישמח מוישה מביא את זה בצורה שלמה עם התוספת לבאר את דברי רבי יוסף. יש באמת בהנהגות ובדברי אמס, כמה פעמים זה נמצא היסוד הזה בדברי החויזם מלובלין, יש בדברי אמת בהנהגות עוד עין ח' הוא כותב, גם לחשוב, אומר שאדם צריך לחשוב ולחיות עם זה, אחת ההנהגות שהוא כותב לאדם ינהיג את עצמו, שלא תהיה חס ושלום משלם לשונאיו. זאת אומרת, אדם צריך לחשוב שאם אני מקבל פה בעולם הזה שכר או משהו טוב, אולי אני נכנס לגדר של משלם לשונאיו אל פניו להעבידו, רחמנא ליצלן. ולא וזה ולא שיקץ עינות עני, גם מעני בדעת. זאת אומרת, גם אדם שהוא עני ועניות אמיתית, לא רק עניות שלא לא, לא רפואה או לא פרנסה או לא בריאות או דברים אחרים, אלא אפילו עני בדעת, שלא זכה לתורה, שלא זכה לקדושה, שלא זכה לדרגות. וההפך, רחמנא ליצלן הוא בשפלות גדולה מבחינה רוחנית, גם אדם כזה לא וזה ולא שיקץ עינות אני, אם הוא מכיר באמת והוא יודע איפה הוא חי, שהקדוש ברוך הוא, זה גדול אצלו, לא וזה ולא שיקץ דבר כזה. בפרשת ראה, בדברי אמת, שזה התורות של הרבי מלובלין, על הדיבור המתחיל לא תעשון, הוא כותב שם, והנה, הבורא ברוך הוא חפץ חסד הוא, ונראה לו שרחמיו אינם גדולים כראוי על עמו. הקדוש ברוך הוא, ברוב החסד שהוא רוצה לתת לעם ישראל, הוא רוצה לתת להם יותר ממה שהוא נותן להם. זה לא מספיק, הוא רוצה לתת יותר. מה עושה? נותן אורו הגדול לצדיקים. אור גדול. ועל ידי אורו הגדול, הצדיק משיג רוממותו יתברך, ויודע שאינו עובד את הבורא ברוך הוא כראוי לפי גודלו. זאת אומרת, האדם מגיע, ובהתחלה האדם בטוח שהוא בסדר, אבל אז כשאדם קולט מה באמת הקדוש ברוך הוא, וכמה הוא באמת גדול, הוא מבין, אני לא עשיתי כלום. כל מה שאני עושה זה שום דבר לעומת מה שאני אמור באמת לעשות. כמה הקדוש ברוך הוא רב חסד. גם מה שחוטא, הוא מבין פתאום להתייחס לעבירות בצורה הרבה יותר רצינית. איך הוא גדול לעבור על רצון מלך הגדול, מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, ואז האדם, הצדיק, שעובד את השם, אבל פתאום הוא קולט עד כמה הוא רחוק מאיך באמת צריך לעבוד את השם, ונעשה בעיניו כעין. הוא מרגיש אפס, כלום.
זאת אומרת, אם אדם, אגב, רואים את זה גם במציאות, כמה שאדם מתמקד יותר בחסדי השם, כן? אני זוכר שפעם ישבנו כמה חברים ודיברנו על ה... נראה לי שזה מגיע מרב נוח ויינברג, הדוגמה הזאת, אבל דיברנו על איך פשוט לשבת ולפני השינה לחשוב עם עצמי על חסדים שהקדוש ברוך הוא עושה איתי. זאת אומרת, יש לי ברוך השם שתי עיניים, ואני יכול לראות בהם, ויש לי שתי רגליים. בוא נחשוב לעצמי, מה הייתי מוותר? עין או רגל? עין או רגל, וזה כזה... עכשיו, לא, לא, לא שצריך לוותר, בעזרת השם נשאר עם שתי עיניים ושתי רגליים בבריאות שלמה, אבל עין או רגל. ואז פתאום מרגישים את ה... איזה כיף לי ואיזה טוב לי ואיזה חסד גדול הקדוש ברוך הוא עשה איתי, שיש לי שתי עיניים ויש לי שתי רגליים ואני יכול ללכת ואני יכול לראות. ואני זוכר שכשישבנו יום למחרת, החברים, ואחד הציף את הנושא ואמר שאתמול, לפני שנרדמתי חמש דקות, ישבתי, חשבתי על זה, ופתאום הרגשתי כזאת הכרה טובה לקדוש ברוך הוא שיש לי שתי עיניים ואני רואה בהם. אגב, חז"ל תקנו לנו להגיד כל בוקר, ברוך אתה השם אלוקינו, מלך העולם, בשם ומלכות פוקח עיוורים, על זה שאנחנו יכולים לראות בשתי עיניים. רק אנחנו רגילים, וזה פשוט, וברור מאליו, אז על מה יש לנו להודות? אבל כשמתבוננים בזה, פתאום החסד של הקדוש ברוך הוא כל כך גדול, מה אשיב לשם, כל תגמולו יהיה עליי. ואז האדם מרגיש אפס, עין. אין, אני כלום. ואז, ונעשה בעיניו כעין, כשהאדם מרגיש את עצמו כעין, אומר הרבה מלובלין בפרשת ראה בדברי אמת, יכול להמשיך לישראל בונה חיה ומזוינה, ילדים, חיים ארוכים, רפואה, מזונות, פרנסה, שכל הדברים האלה תלויים במזל, כי אין מזל לישראל. זה לא רק שאין מזל לישראל, אלא המזל של עם ישראל מגיע מהמקום הזה, המאוד מאוד גבוה שנקרא עין. המקום של אין, המקום של עין, משם הפלא העליון, המקום הכל כך גבוה, מי שם מגיע המזל לעם ישראל? פירוש, מי שהוא אין בדעתו, הוא עין בדעתו, יהיה מי שיהיה. זאת אומרת, קודם הדוגמה של הרבי מלובלין הייתה על מי? על אדם שהוא צדיק. רק שהוא מגודל ההכרה שלו בחסדי השם, הוא מגיע ומרגיש את עצמו כעין. פה אומר הרבי מלובלין, אפילו מי שיהיה, מי שיהיה. גם אם הוא באמת לא טוב. אם יודע האמת, והוא יודע שהוא עין, והוא יודע שהוא אין והוא אפס, אומר, אדם כזה יכול להמשיך לעם ישראל בו נחי ומזוינה, שתלויים במזל. זאת אומרת, להיות כזה צדיק שממשיך לעם ישראל ברכות והשפעות בכל העניינים ורפואות וילדים ופרנסה ברווח, כל הדברים הטובים, יכול להמשיך לעם ישראל, אפילו אם הוא רשע, אם הוא יש לו את הענווה והוא יודע את האמת, מה אני באמת. וכמו שפרשנו על לא וזה ולא שיקץ ענות אני, פירוש הכנעת אני בדעת, ענות, לשון הכנעה, כמו לענות מפניי. אומר, אדם כזה, שלא וזה ולא שיקץ, היות והקדוש ברוך הוא, לא וזה ולא שיקץ ענות, ההכנעה, אפילו של אני ואני באמת, ולא הסתיר פניו ממנו. הקדוש ברוך הוא לא מסתיר את פניו ממנו, בשום פעם. ובשבעו אליו, שמע לא רק על עצמו, אלא גם על אחרים. כי ממנו, מאדם שבא עם אמת, הלא אינו מסתתר פניו. הקדוש ברוך הוא לא מסתיר פניו. אפילו יהיה מי שיהיה. גם אם הוא באמת לא טוב. זה הלשון של הרבי מלובלין. אם יודע האמת, הקדוש ברוך הוא לא מסתיר פניו ממנו בשום פעם, ושווהו אליו שמע. יש עוד פעם בהנהגות, באות י' זיין, הוא כותב ולהיזהר מאוד. כן? להיזהר מאוד, מלהיות נחשב מעט בעיניו, אפילו מעט בעיניו. ואף על פי כן, לא תהיה לו שום נדנוד עצבות. אדרבה, ישמח באמת. זאת אומרת, אדם צריך לראות בעצמו שהוא קטן מאוד משהו באמת, ולשמוח בזה. לא להיות עצוב בזה, לשמוח בזה. יש בדברי האמת בסוף פרשת נוח, אומר, והנה עיקר הצדיק, עיקר הצדיק הוא הנכנע בדעתו, המכיר חסרונו, עכשיו, אומר, פה יש שתי סוגים. יש שהוא מפני רוממותו יתברך. הוא רואה כמה הקדוש ברוך הוא גדול, ולכן הוא מרגיש את עצמו כל כך קטן. איפה אני בכלל מול החסדים של הקדוש ברוך הוא? ויש מפני שיודע ערכו. אני יודע מה אני. אומר, וזה יותר טוב ממי שהוא גדול ממנו ויש לו גבהות. וזה יותר טוב מי שיודע ערכו. הוא יותר טוב ממי שהוא גדול ממנו, אני בדעת, איך ראינו מקודם את הלשון? יהיה מי שיהיה גם אם הוא באמת לא טוב, הוא יותר טוב ממי שהוא גדול ממנו ויש לו גבות. והוא מסיים פה משפט ואומר, כי היודע האמת דבוק באלוקים האמת. כי היודע האמת דבוק באלוקים האמת.
טוב, את המשפט הזה אנחנו נראה בעוד כמה לשונות חוזר על עצמו בשם הרבי מלובלין, היסוד הזה שכי היודע האמת דבוק באלוקים האמת. יש את זה גם ברמתיים צופים. רמתיים צופים זה ביאור על תנא דבי אליהו, זה נמצא בביאור על תנא דבי אליהו רבה פרק ה' אות סמך. הוא כותב שם, כמו ששמעתי מכבוד קדושת הרב אדמו"ר רבי פוני מפשיסחה, כן, זכרונו לברכה, שסיפר פעם אחת בשם הרבי מלובלין, נשמתו בגנזי מרומים, שהוא אוהב יותר, תקשיבו טוב, שהוא אוהב יותר הרשע שהוא יודע שהוא רשע, שהוא יודע על עצמו שהוא רשע, מהצדיק שיודע שהוא צדיק. רשע שהוא יודע שהוא רשע, הוא אוהב יותר, כך אמר הרבי מלובלין, הוא אוהב יותר מהצדיק שיודע שהוא צדיק. אז הרבי רבונים, כן, הוא שאל את הרבי הנ"ל, למה? אבל הוא צדיק והוא רשע. אז נכון, הרשע יודע שהוא רשע, והצדיק יודע שהוא צדיק. אבל למה אתה אוהב יותר את הרשע מאת הצדיק? השיב לו הטעם. כי הרשע שיודע שהוא רשע, הוא דבוק באמת. והקדוש ברוך הוא אמת ונקרא אמת. וכמו שראינו את הלשון בדברי אמת בפרשת נוח, כי היודע האמת דבוק באלוקים האמת. אז הוא דבוק באמת. והאמת זה הקדוש ברוך הוא, חותמו של הקדוש ברוך הוא. אבל הצדיק שיודע שהוא צדיק, אומר הוא בוודאי אינו כן, כי אין צדיק בארץ. אז לכן הוא, רחמנא ליצלן, הוא לא דבוק באמת. הוא דבוק בשקר. ושקר שונא השם יתברך. זה שקר שונא השם יתברך. הוא אומר, וזה פירש כי לא וזב לא שיקץ אינות אני, אפילו כשהוא באמת אני ואין אני אלא בדעת, לפי שהוא דבוק באמת, ואמת הקדוש ברוך הוא אוהב, אבל הצדיק, כל שכן זה שהוא מרגיש שהוא צדיק, בוודאי אינו צדיק. כמו שהוא בא בזוהר הקדוש, מן דהי הוא רב יהיו זוהר, מי שמרגיש את עצמו גדול, מי שהוא גדול, אז באמת הוא קטן, ודבוק בשקר, ושקר שונא השם יתברך. ואמר מורי ורבי זללה, אמר רבוני בפשיסחה, שסברת הרבי מלובלין, הוא כמו סברת הרנזל בהלכות, עד כאן דבריו. אני לא יודע למה, דווקא בעניין הזה, רבוני מפשיסחה אמר שסברת הרבי מלובלין היא כמו סברת הרן בהלכות. זאת אומרת, למה דווקא בעניין הזה? למה דווקא הרן בהלכות? בהלכות כנראה הוא מתכוון הרן על הריף. זאת אומרת, יש חידושי הרן ויש שובות הרן ויש דרשות הרן ויש הרן בהלכות, הרן כאילו בריף, על הריף. סברת הרבי מלובלין הוא כמו סברת הרן זל בהלכות. אני לא יודע למה ומה הוא מתכוון, זה באמת צריך לעיין, אולי ספרים ביארו את העניין הזה. לפחות אני לא זוכר כרגע שראיתי באור על העניין הזה. אבל זה באמת, זה מה שכתוב ברמתיים צופים. האמת היא, הרמתיים צופים ממשיך ומביא שם, מבאר שם שכך היה עם יחזקאל הנביא, שבא להביא את לתקן, להעיר, לתחייה, להקים לתחייה, את העצמות היבשות. אומר, העניין הזה בכל דור ודור המידה הזאת נוהגת. שהקדוש ברוך הוא מזמין לכל אחד ואחד צדיק שיכול להיוושע על ידו, ואם יודע חסרונו האמת ומצפה לי ישועה, אדם שיודע את חסרונו ומצפה לישועה, והולך ומבקש ומחפש בגנזי המלך. היינו צדיקי הדור האמיתיים, שנותנים נפשם ומתדבקים בישראל, ויורדים למקומות השפלים והמשוקצים ומתונפים, להעלות נשמות ישראל משאול תחתית, כמו יחזקאל הנביא, כן, שהתחבר להחיות את המתים בבעיקת דורה. אומר, דורה זה צירוף, וארד להצילו. ואומר, רק מה, אנשים חושבים שהם בסדר. ולכן אדם צריך לחקור ולדעת את מדרגתו, וללכת עם הנקודה הזאת, ושתהיה לו ידיעה אמיתית איפה הוא עומד על כל פנים, וזה ודאי יהיה התחלת התשובה, ומשם הוא יעלה ויתקדם. רמתיים צופים מעריך בזה שמה, באמת בפרק ה' אות סמך, תנא דבי אליהו רבה. האמת היא, דיברנו על זה מאוד בהרחבה לפני כמה שנים בשיעור על אור הפסח, עניין בדיקת חמץ לגלות את החסרונות. מי שרוצה שיראה את המאמר ההוא, ערכנו בזה שם מדברי המהר"ל, ונראה לי גם רן בדרושס וטולדס יעקב יוסף ועוד הרבה ספרים שמדברים על העניין הזה של הכרת החסרונות ככלי להגיע לאמת. פה הרבי מלובלין, אגב, הרבי מלובלין עצמו גם על ביגה של אב יהודה, הוא אומר זה ההודעה, והיום רבי אדוני, זה יסוד התשובה, אפילו בלי ההתקדמות לתשובה, עצם זה שאדם יודע את המקום בו הוא נמצא, זה עצמו חלק מאוד מאוד גדול בעבודת השם, בעבודת השם של האדם. אני רוצה לציין רק עוד מקום אחד שמובא היסוד הזה של הרבי מלובלין, בשפת אמת. השפת אמת בסוכות תפריש נון ה' מדבר על הושענא רבה. הושענא רבה יש את מצוות ערבה, והערבה רומזת על אותם השפלים שאין בהם טעם וריח, וזה באמת עדות על שבחם של בני ישראל, אומר השפת אמת, כי בחירת הקדוש ברוך הוא בנו לא מצד מעשינו, לא מצד מעשינו, רק לא מרובכם מכל העמים בחר השם בכם, כי אתם המעט,
ועל המעט הזה אומר הרמב"ן על המקום, שאתם ממעיטים מעצמכם לפניי, כוח הענווה של עם ישראל. אומר, לא מצד מעשינו, רק כמו שנאמר, ואנוכי נטעתיך סורק, כולו זרע אמת. כולו זרע אמת. הכוח שיש לעם ישראל זה הזרע אמת שהם. כולו זרע אמת. לכן אומר ערבה גימטריה זרע, ואפילו השפלים, אומר השפת אמת, כשהם אצל האמת ויודעים כי אין בהם כלום, יש להם גם כן חלק בכלל זרע אמת. זאת אומרת, אפילו ערבה, אדם כזה, פושעי ישראל, שאין בו לא טעם ולא ריח, אבל הוא אמיתי, הוא זרע אמת, הוא יודע שאין בו לא טעם ולא ריח, הוא יודע שאין בו כלום, אז הוא גם כן נכלל, הוא גם כן זרע אמת. ואומר, ויות והוא זרע אמת, אז ואנוכי נטעתיך סורק, כולו זרע אמת. מה זה אנוכי? אומר, אנוכי זה הוא התורה, שזה ראשית נתינת התורה, במילה אנוכי השם אלוקיך, התורה שנקראת אמת. ובכוח התורה יש לכל בני ישראל אחיזה במידת אמת, כולו זרע אמת, רומז גם על השפלים, כאשר הגידו בשם הרבי מלובלין זיכרונו לברכה, כי מי שיודע שאינו כלום, יש לו אחיזה בקדוש ברוך הוא מצד הכרת האמת. הבעיה היא שהרבה פעמים בחיים אדם יכול לחיות, איך רבושר היה קורא לזה? שהוא נזרק, אדם כל החיים שלו נזרק בין גאווה לדיכאון. עכשיו, מה זה בין גאווה לדיכאון? גאווה זה לא אמיתי והדיכאון הוא לא אמיתי. כי לעמוד, שאדם עומד בפני עצמו, מי אני? מה אני? מה אני באמת? ולדעת את המצב שלו, זה התיקון. זה המצב של האמת, שזה אהוב מאוד מאוד לפניו התברך, ואז הוא דבוק בלוקים אמת. אבל כשאדם לא עומד מול עצמו, אז או שהוא מתנפח, מגיע לגאווה, ואז הוא מתרסק אל הקרקעית, אל הדיכאון, ואז הוא עוד פעם חוזר לגאווה, בין שקר לשקר, שתי הקצוות של השקר. טוב, עד כאן יסוד הדברים כמו שראינו מ... הרב מלובלין. בא האור לשמיים ומסביר לפי זה את הפסוק בפרשה שלנו, וזה פירוש. וכל מנחה ולולה ושמן וחריבה, יש שתי סוגי מנחות. יש מנחות שהן, דהיינו, בלולה ושמן. אין מישהו במעלה גדולה, ואור נשמתו מאיר בו, זה בלולה בשמן, שמן רומז על החוכמה. יש בתפר השלוימה על הפסוק הזה, אומר מנחה בלולה בשמן, זה מנחת נדבה, כמו שרשי אומר, צדיקים שמתנדבים בעם והולכים בחוכמה ודעת, שמן היי, זה נשמה, דרגה גבוהה, אבל יש בלולה בשמן, ויש גם מנחה שהיא לא בלולה בשמן, וחריבה, יבשה, אין מישהו חרב שאין בו לחלוחית. גם כזה וגם כזה, גם מי שזכה להיות בלולה בשם וגם מי שזכה להיות חרבה, גם מי שנבח ליידר נמצא במצב של חרבה, לכל בני אהרון תהיה איש כאחיו, כולם ישתבו ויופיע עליהם אורו יתברך שמו, על ידי שכל אחד בבחינה שלו יכיר מיעוט ערכו, יבוא עליו שפעו הטוב. מי מביא קורבן, כן, חרבה? חרבה זה מלכת חוטה. אבל גם בלולה בשמן, ושיש לה את החוכמה, ויש לו באמת את הזכות הזאת, ויש לו את בחינת נשמה, וגם חרבה, מנחת חוטה. אבל אם יש לו את המנחה, ומנחה, כמו שהשלה הקדוש במסכת פסחים, הצעה עשירה, עוד חף דלת כותב, זה רומז על הכנעה. וכל מנחה, כל סוג של הכנעה, גם מי שהוא בלולה בשמן ומכניע את עצמו, וגם מי שחרבה, מנחת חוטה, אבל מכיר בשפלות שלו, הוא דבוק באלוקים אמת, לכולם תהיה איש כאחיו, בני אהרון, יהיה להם את הכוח של הענווה, מכיר מי יותר כה, יבוא עליו שפעו הטוב, ויקבלו באמת להיות דבוקים באלוקים אמת, בדרך האמת, הקדוש ברוך הוא יעזור לנו, שנזכה, הלוואי, הלוואי.